מתחילים? שלום לכולם, שמי ותד עבד אל-מאליק, אני המנטור של קבוצת 3065. היום נעבור על תוכנת LoveU ככלי שאפשר לתכנת בו את הרובוט של הפרסי. לפני שכותבים את הקוד צריכים להכיר את התוכנה, להכיר את כל הפרמטרים שלה, איך משתמשים בה וכל הדברים שנמצאים בתוכה. אנחנו בדף הראשון, זה המבוא. המטרה היא הכרת סביבת LoveU. ה-LoveU ה-LoveU פשוט מאוד, היא מחולקת לשלושה חלקים. זה virtual instrument. יש לנו שלושה חלקים שם, נקראת VIS. היא מורכבת מ-front panel, the block diagram, the icon. שלושה דברים, נעבור על אחד אחד ומה יש בתוך כל אחד מהם. The front panel פשוט מאוד הוא הממשק של התוכנית או ממשק משתמש, שאנחנו רואים בדיוק מה קורה בתוך הקוד שאנחנו כתבנו. הוא יכול להעביר דרך משתנים, ערכים, וגם לקבל ערכים מהצד השני. אם נסתכל, זה הפרונט פאנל, זה הפרונט פאנל. מה יכולים לשים שם? לשים, יש לנו כמה דברים. אתה יכול לשים דברים בוליאנים, לשים גרפים, לשים את המשתנים מספריים, משתנה בוליאני, וגם זה פשוט מאוד, זה הקונטרול, שאתה יכול להעביר מידע לבלוק דיאגרם, דרכו, וגם לקבל מידע מבלוק דיאגרם. זה כאילו שני חלונות, אחד מעביר לשני. בהמשך נדע מה ההבדל ביניהם. בואו נסתכל בדף מספר 2. יש לנו בדף מספר 2 שני דברים שונים. יש לנו בפרונט פאנל בונים באמצעות קונטרול ואינדיקטורס. מה ההבדל בין קונטרול ואינדיקטור? הקונטרול שאני שולט בדברים, אני מעביר מידע, ואני יכול, תוך כדי ההפעלה, יכול לשנות, והאינדיקטור הוא מביא לתוצאות של הקוד, הוא נגיד חיישנים, קורא מחיישן, מה הקריאה של חיישן, אני לא יכול לשנות את התוצאה, הוא קורא אותה ומציג אותה בפרונט פאנל. בקונטרול יש לנו הרבה דברים, הרבה צורות. אני אעבור עכשיו לתוכנה ולראות איך, מאיפה אנחנו מביאים אותם. יש לנו בוליאנים, יש לנו מספרים, יש לנו משתנים שם, זה תאריך, יש לנו קנופס, דל, סטרינג, זה משפטים, אפשר לרשום שם. ניכנס לתוכנה. התוכנה, איך נכנסים אליה? קודם כל, זה התוכנה, בלוק VI. מופיעים שני חלונות. החלון הראשון הזה, זה פרונט פאנל, השני זה בלוק דיאגרם. איך אני מציג שתי חלונות אחד ליד שני? נכנס לווינדוס. אם אני רוצה להציג רק חלון אחד, שוב בלוק דיאגרם, הוא מביא לי את החלון השני. Windows show front panel. אני רוצה להציג שניהם, Windows left and right. הוא מביא לי את הבלוק דיאגרם מצד ימין והשני מצד שמאל. בואו נתמקד בשני. על מה דיברנו עד עכשיו? אנחנו יש לנו control ויש לנו את ה-indicators. אם אני לוחץ בצד ימין, יש לי פונקציות. הראשונה, תסתכלו, אני לוחץ בצד ימין. יש לי כאן, אני יכול ללחוץ כאן ולהחזיק את הכל על המסך. אם אני נכנס למספרים, הוא מוחזק על המסך. אני יכול להגדיר את זה, יש לי כל מיני צורות. אם אני אקח את הקונטרול, שם אותו כאן, זה אינדיקטור. תסתכלו מה ההבדל ביניהם. כאן אני יכול לשנות מספרים,
כאן הוא רק מקבל מספרים מצד השני. אם נמשיך במצגת, דף מספר 3. זה מה שעשיתי. עכשיו אני הבאתי, לחצתי על צד ימין. עוד פעם נעשה את זה, צד ימין. לוחץ כאן, זה נשאר על המסך, זה שיטה ראשונה. שיטה שנייה, view, control. יש לנו שני דרכים להביא את זה, או צד ימין, או view מכאן. אם אני אקח את זה, זה הקונטרול. כאן אני יכול, יש לי מכוונים לשינוי. כאן זה השם שלו. זה הכתובת. בפנים זה הערך. הוא מחלק שלושה דברים, זה, כאן יכולים, זה המכוון, מכוון לשנות את המספרים. כאן זה הערך שלו, המספר, זה השם שלו. עוד דרך אפשר ללחוץ בפנים, לשנות את המספר בשיטה אחרת. זה הקונטרול. אינדיקטור, אם נלך עכשיו לדף שאחריו, זה מה שסברתי עכשיו, זה הקונטרול, יש לנו את הכתובת, זה מכוון, מכוונים לשינוי, והערך. באינדיקטור זה שונה. אינדיקטור זה שונה. שם אני שם אותו, הוא מביא לי ערכים מבלוק דיאגרם. אני לא יכול לשלוט בו מכאן. הוא רק קורא ערכים ומציג אותם. נחזור לכאן. ניכנס למספרים. הוא קורא לי ערכים. תסתכלו כאן, אין, אני לא יכול לשנות, אני לא, אפילו אם אני משנה כאן את המספר, 9, אבל פשוט בו זה חסר משמעות המספר הזה. הוא לא קרא אותו מחיישן, לא קרא אותו משום מקום. יש לנו כל מיני צורות שאפשר להשתמש בהן. קנופס, אפשר להגדיל, אפשר ללחוץ כאן, נגיד 1200, לשנות את המספר שלו, אפשר לקחת מטר, כאן לכתוב 1100, נגיד, הוא משתנה, זה כמו שעון של האוטו, יש לנו כאן עוד צורה אחרת, אפשר לשנות את המספר, לכתוב נגיד 120, הוא מחלק את הכל ל-120, אפשר להגדיל את זה, ככל שמגדילים, המספרים גדילים. זה האינדיקטור. כאן מביאים את זה, יש לנו בוליאן, משתנים בוליאנים. אני חוזר עוד פעם לתוכנה, צד ימין, זה המשתנה בוליאני, זה המשתנה בוליאני. מה יש לנו כאן? יש לנו את הלידים, זה התוצאה של הפונקציה. כאן יש לנו את המפסיקים, שאנחנו משתמשים בהם, כדי ללחוץ על כל מפסק, מפסוק אחד, מפסק שתיים, מפסק שלוש, כדי לכתוב את הקוד. אנחנו משתמשים לרוב במפסק הזה וגם בליד הזה, זה הכי שימושי. אפשר להשתמש בליד גם השני, אפשר להשתמש בלידים במפסקים אחרים, אבל אלה הם פשוט מאוד משתמשים בהם הרבה. עכשיו, מה הקשר בין בלוק דיאגרם לפרונט פאנל? בוא נלך לתוכנה עוד פעם, נפתח קובץ חדש, פייל, New VI, נעמוד על Windows, Left and Right. כל משתנה
קונטרול או אינדיקטור שאני שם אותו בפרונט פאנל, יש לו טרמינל בצד השני בבלוק דיאגרם. איך עושים את זה? שם את זה כאן, זה קונטרול, תסתכלו. זה המשתנה, זה הקונטרול, זה הטרמינל שלו. אני לוקח אינדיקטורס, זה הטרמינל שלו. רואים שהצבע שלהם שונה, אחד יותר כהה. מה שיותר כהה זה הקונטרול, ותסתכלו, היציאה שלו מצד ימין, כאן הכניסה שלו מצד שמאל, הוא מקבל ערכים, כאן הוא נותן ערכים. אפשר גם את הסימן הזה לראות אותו בצורה אחרת, לחוץ עליו בצד ימין, View as Icon, אתם רואים? להקטין אותו, בצד ימין, View as Icon, להקטין אותו. בואו נלך לברוק דיאגרם. בלוק דיאגרם, אני לוחץ על צד ימין, יש לי הרבה פונקציות כאן. הראשונה זאת המבנים, זה while loop, for loop, זה הקייס, זה כל הדברים שאנחנו נשתמש בהם. אחר כך יש לנו את הפעולות חשבון, יש לנו פלוס, מינוס, כפל, את כל הפעולות, יש לנו את הבוליאני, יש לנו את זמן, אנחנו נשתמש בזה גם, משתמשים גם ברובוטים כשמשתמשים אפשר בחוג בטוח להשתמש בזמן בזה, נראה לכם איך עושים את זה. כאן זה סטרינג, הם רוצים לכתוב משפטים. רואים אחד, זה מה שכותבים כאן, רואים בצד השני. אם אני מוחק את זה, תסתכלו, זה נמחק בצד השני, מוחק את זה, זה נמחק בצד השני, בגלל שזה אחד קשור עם השני. קונטרול Z, אני מחזיר אותה. אני רוצה לקחת את המשתנה הזה, לקחת ממנו יותר משתנים, לוקאלי, משתנה לוקאלי. אני עומד לצד ימין, עומד עליו, לוחץ על צד ימין, create local variable, משתנה לוקאלי. את המשתנה לוקאלי, לוחץ עליו, הוא אומר לי, הוא שואל, אם אתה, נגיד, את הקונטרול או להפוך את זה לאינדיקטורס. בוא נשאיר לקונטרול. אני מסתכל עליו, הכניסה שלו מצד שמאל. אני רוצה להפוך אותו לקונטרול. איך אני הופך אותו לקונטרול? עומד עליו, לוחץ על צד ימין, Change to Read, שאני רוצה לקרוא ממנו את הערכים. אז היציאה נהפכת מאיפה? מצד ימין. עוד פעם, עומד עליו, צד ימין, Change to Read. אני רוצה לקחת, להעתיק ממנו עוד שלושה, ארבעה. אני לוחץ עליו, שם את האצבע על קונטרול במחשב, תופס ומושך. אני יכול להעתיק כמה שאני רוצה ממנו. את הערך שנכנס לכאן, נגיד 3, 4. הערך 4 הוא מעבר לכל המשתנים האלה. זה לוקלי, הוא קשור למשתנה הזה. זה, למה עושים את הדברים האלה? במקום לקחת הרבה חוטים, אפשר להשתמש בפחות חוטים וכדי לעשות פחות בלגן על המסך. זה הפרונט פאנל והבלוק דיאגרם. השלישי, הם מסתכלים בצד ימין, זה האייקון. זה האייקון הזה, אנחנו יכולים ליצור אחד כזה, נקרא VIS. יש לנו את ה-VI, הקוד שאנחנו כתבנו, VIS שמורכב מה-VI שאנחנו שמים כאן. אם נסתכל
בעמוד כאן. מה זה sub-VI? sub-VI, אני יכול לקחת את כל זה, לעשות מהם כאילו אייקון אחד, ולתת לו שם מסוים. זה נקרא sub-VI. אני יכול להעתיק אותו לכל מקום שאני רוצה. לכל מקום שאני רוצה, בכל קוד שאני רוצה. אני יכול להכניס אותו לכל קוד, יש לו כניסות משלו, יש לו יציאות משלו. זה sub-VI. לא נעשה את זה עכשיו, זה משהו, זה שלם מתקדם. יש לו, הנה, נגיד, connectors ban, יש לו כניסה, יש לו גם יציאה. כניסה ויציאה. זה קוד, זה קוד שלם שיש לו, כניסה ויציאה. כאן בפנים הוא מעבד דברים שהוא מוציא אותם, נגיד פלוס, מינוס, כפל, כל מיני דברים. סרגל כלים. מה זה סרגל הכלים שאנחנו רואים כאן? סרגל כלים בפרונט פאנל, כאן סגרו, הוא שבור. מתי יהיה לו שבור? הוא נפח לצבע לבן אם הקוד הוא נכון. אם משלימים את הקוד והקוד נכון, הוא נהפך לצבע לבן, הוא נותן לנו שאנחנו יכולים להריץ את התוכנה. אם אני לוחץ עליו עכשיו, הוא אומר לי error. מה error? הוא אומר לי, כל הדברים האלה לא מחוברים לשום דבר. הקוד לא שלם. הקוד מה? לא שלם. לידו, זה הפעלה פעם אחת. השני, זה הפעלה מתמשכת. לידו, זה הסימן הזה, הפעלה מתמשכת. השלישי, להפסיק את התוכנית. הרביעי כאן, אני יכול להפסיק את התוכנית בכל זמן, בזמן מסוים. מפסיק אותה ולהפעיל אותה מחדש. כאן יש לנו את הפונטים. את הפונט. כאן יכולים לעשות עיצוב. איזה עיצוב? אני מסמן את כולם ביחד. הראשון, אני יכול ליישר למעלה, אני יכול ליישר כאמצעי, נגיד אני רוצה לקחת את זה לצד הזה, אני מיישר מצד שמאל, מצד שמאל, ומיישר אותם. אני רוצה לעשות, נגיד יש לי עוד אחד, אני שם עוד אחד, כך שם, לוקח שלושתם, כאן אני מיישר. השני, אני יכול לעשות מרחק שווה ביניהם. בזה אנחנו נשתמש אחר כך, כמו שמשתמשים בוורד, לפני הכתיבה, אחרי הכתיבה, אחרי התמונה, לפני התמונה, דברים כאלה. אם נלך לסרגל בבלוק דיאגרם, אותו דבר זה הפעלה, פעם אחת, זה הפעלה מתמשכת, זה סטופ, לעצור את התוכנית, לעצור את התוכנית כל זמן. כאן אנחנו מפעילים, אם מפעילים את התוכנית בצורה כזו, הוא יכול לתת לי את הערכים שעוברים בחוטים. את כל ערך שעובר בכל חוט, הוא מציג את זה על המסך, אנחנו נתנסה בזה עוד מעט. כאן אפשר להפעיל חלק מהתוכנית, לסיים תוכנית, לא ניכנס לזה עכשיו, זה הפונטים, זה אותו דבר גם. בוא נראה לטולס, View, יש לנו כלים. View, Tools, זה הטולס שאנחנו נשתמש בו. הראשון הזה, זה מספר אחד. אם אני רוצה לכתוב משהו על המסך. השני, אני יכול לסמן כל דבר על המסך ולהזיז אותו. זה סימן. כאן אפשר, מאפשר לי לסמן דברים ולשנות. או יכולים להשתמש בו בפרונט פאנל, כאן לשנות את המספרים. זה לקחת חוט,
ולחבר אותו לצד השני. כאן זה דומה אם אני עומד על הסימן הזה בצד ימין, הוא יכול לשנות את המאפיינים שלו, נגיד, יכול להפוך אותו לארי, יכול להפוך אותו עוד פעם לאינדיקטור, דברים אינדיקטור. כאן פרוב, אני יכול לעמוד בכל מקום על איזה חוט, אחרי הפעלה הוא מראה לי בדיוק מה המספר שעובר מכאן. אם זה לא מספרים, נגיד זה בוליאני, הוא מראה לי אם זה true או false. במספרים הוא מראה את המספרים. אז נצא ממנו. כאן יכול לעצור עצירה, יעצור במקום הזה, עוצר את התוכנית. כאן אפשר לשנות צבעים של המסך, צבעים של האייקונים, את הכתיבות, כתיבה של האייקונים, דברים כאלה. זה הטולס. אבל מה אפשר להפעיל אותו באופן אוטומטי? איך מפעילים אותו באופן אוטומטי? צריך את ללחוץ על הסימן הזה, הוא דלוק כל הזמן. אם הוא דלוק כל הזמן, הוא יכול לעבוד באופן אוטומטי. הוא מתאים את עצמו לכל מצב. נגיד, אני מתקרב, הוא יודע שצריך לקחת חוט מכאן ולהעביר. החוט הוא שבור, למה? אפשר לקחת מקונטרול לקונטרול. אם אני רוצה להזיז, פשוט מאוד הוא הולך לסמן הזה. יש לנו עוד סמן כאן, אם אני לוחץ על אחד הסמנים, זה נכבה. אני יכול לקחת את כל המסך ולהזיז אותו. כל מה שיש על המסך. זה הטולס. מאיפה מביאים את זה? נגיד, הוא לא קיים. אני הולך, View, Tools. אפשר גם מבלוק דיאגרם. View, Tools. מה שאני מסביר, נמצא בדבים. תמצאו את זה בספרייה. איך אני מוציא את הפונקציות? את הפונקציות של בלוק דיאגרם. אפשר לעמוד על המסך, ללחוץ בעכבר צד ימין, מביא את כל הפונקציות, או ללכת ל-view פונקציות. נוציא את הכל. איך יוצרים VI. בוא ניקח תרגיל. תרגיל חשבון. File, New VI. אני רוצה לקחת שני משתנים, לעשות חיבור, כפל, דברים כאלה. איך עושים? לוחצים לצד ימין. אני הולך לספריית נומריק, זה המספרים. שם את זה על המסך. אפשר לבטל את זה. לוקח קונטרול, אני יכול לשנות את זה, נגיד X. השני, Y. מה שעשיתי כאן, זה שני משתני קונטרול. אני יכול לראות את הטרמינל שלהם בצד השני, בלוק דיאגרם. איך אני רואה את זה? Windows, Left and Right. רואה אותם כאן. יכול לקחת שניהם. לעשות יישור מלמעלה. רוצה לעשות חיבור, כפל, מינוס, דברים כאלה. בוא נראה. איפה אני מוצא את הדברים האלה? צד ימין. יש לי ספריית מספרים ובעלות חשבון. שם את זה על המסך, לוקח פלוס, לוקח מינוס, לוקח כפל, לחלק, כל מיני. אני יכול ליישר אותם, צד שמאל, לעשות מרחק שווה ביניהם. אני לא רוצה להשתמש בשניהם. אני יכול להעתיק מהם לוקלי, משתנה לוקלי, ולהעביר אותו לכאן.
לעמוד על המשתנה הזה, צד ימין, create, local variable, זה אחד. אני יכול לשנות אותו ל-change to read, אני רוצה לקרוא ממנו. אני רוצה שני משתנים לכל אחד. אני מסמן אותו, control, מושך אחד לכאן. יש לי שניהם x. אני רוצה אחד x ואחד y. לוחץ על השני, אומר לי שאתה y. מה עושה כאן? אני עשיתי לוקלי לרק למשתנה אחד בלבד. התוכנה עושה משתנה לוקלי לכל המשתנים שקיימים בקוד הזה. רוצה להעתיק אותם, אני מסמן אותם בצורה כזו. קונטרול ומושך. אחד, עוד אחד ועוד אחד. אני יכול ליישר אותם בצד שמאל שהם ישרים. עכשיו אני מחבר. תסתכלו שאני, אם זה דולק, לכל מקום שאני הולך, התוכנה יודעת בדיוק מה אני רוצה לעשות, באופן אוטומטי. זה החוט. אני רוצה לרדת למטה, לוחץ באנטר, יורד, צד ימין, אנטר. דברים שאתם תעשו לבד פשוט מאוד. רוצה להתעכב עליהם. עכשיו רוצה לקבל אינדיקטור, תשובות. איזה תשובות יכול לקבל? שנייה רק. אני עומד על היציאה של הבלוס. לוחץ צד ימין בעכבר. אומר לו, אני רוצה create indicator. רושם לי x plus y. כאן צד ימין, create indicator x minus y. כן, create indicator. עכשיו, create indicator. יש לי את הכל בצד השני, זה התשובות. נגיד יש לי 6 ו-4. אם אני לוחץ על הראשון, הוא מפעיל את זה רק פעם אחת. פעם אחת. אם אני לוחץ על השני, הוא מפעיל כל הזמן. עכשיו הוא בועל. אני רוצה לשנות את המספר הזה, ככל שאני יכול להשתמש, יכול לשנות את הערכים דרך המכוונים שנמצאים בתוך הקונטרול, והתוצאות משתנות בהתאם. אבל לא יכול לשנות את התוצאות שאני מקבל דרך האינדיקטור. זה ההבדל. זה משתנים המספריים. יש לנו עוד סוג אחר של משתנים. המשתנים האחרים משתנים בוליאנים. אני רוצה לקחת עוד תרגיל, פייל, New VI, Windows, left and right. אני עכשיו נמצא בפרונט פאנל. אני רוצה לקחת משתנים, משתנה A, משתנה B, לראות את הטבלאות אמת, את השערים לוגיים, לוחץ בצד ימין, לוקח בוליאן. נלך למפסק הזה, זה מפסק X. לפני שאני הולך, רוצה לשנות את הכיתוב שלו, את הפונט. נכנס לכאן, size, לוקח 36, גם לצד השני, size 36. עכשיו הוא ייתן לי יותר גדול. זה x, נגיד זה y. x ו-y. אותו דבר, אני אעשה כמו שעשיתי. אפשר לקחת חוטים מכאן. אני לא רוצה שיהיו הרבה חוטים על המסך. אפשר. אני עומד על זה, צד ימין, create local variables.
הוא נותן לי אינדיקטור, באופן אוטומטי. אני יכול לשנות את זה, לעמוד עליו, ללכת, ללחוץ על צד ימין, change to read, לקרוא ממנו. אני רוצה שני משתנים, מסמן אותו, לוחץ קונטרול ומושך אותו למטה. אחד מהם צריך להיות X, והשני מה צריך להיות Y. זה ה-Y. אני מסמן שניהם ומושך למטה כמה שאני רוצה. בוא נראה. סמן, צד ימין. עכשיו רוצה להביא את השערים הלוגיים. אני עובר, מי? פרונט פאנל, בלוק דיאגרם, לוחץ לצד ימין, על העכבר צד ימין, יש לי את הבוליאני, את הספרייה שלהם, יש לי את השערנד, שער אור, שער, כסור, שער, נאט אנד, זה הנור, שער, נאט אנד, נאנד, זה הנור עכשיו, אני מסמן שניהם, לוקח למטה, אני מחבר, עכשיו רוצה לראות את הפונקציה. אני עומד על אנט, לוחץ צד ימין, בעכבר, create indicator, אומר לי X and Y. כאן, create indicator, זה X or Y, create indicator, X, XOR, כאן, create אינדיקטור, אותו דבר, קריאט אינדיקטור. אני רואה שהם קטנים, אני יכול לשנות, להעביר אותם, יכול להעביר את זה למעלה, אני יכול לשנות את ה... סליחה. אני יכול לשנות את הממדים שלו. צד ימין, האחרון, אומר, אני רוצה פשוט מאוד שיהיה לי 50 על 50. אני מגדיל את הסימן שלו. את השני יכול לעשות את הדבר, הכל אותו דבר. נעשה עוד אחד כדי לראות. אני עומד עליו, צד ימין, האחרון. נגיד אני רוצה כאן 70 על 70. אני רוצה במצב און שיהיה אדום. מצב אוף שישאר אותו דבר. תסתכלו עכשיו מה יקרה. אני יכול לשלוט גם באיזה צבע הוא צריך במצב טרו. אם אני מפעיל עכשיו, הוא מופעל פעם אחת. את הקסור, זה ענת X and Y, הוא נותן לי, או true, וגם את אור נותן true. בוא נראה. אני רוצה להפעיל עכשיו באופן מחזורי. עכשיו 0, 0. אם אני לוחץ על X ו-Y, מה מופעל? כאנד. זה שער אנד. X כפול Y. נגיד O, שער אור, X או Y, מה מופעל? מופעל שער, אור, וגם את הננד, וגם את הקסור. אותו דבר מופעלים. נגיד, אם אני מפעיל, לא מפעיל שניהם, זה הננד מופעל והנור מופעל. זה השימוש בבוליאני.
בואו ניכנס לקסם. לא רוצה להתעכב כאן. ניקח תרגיל חדש, New VI, Windows, Left and Right. כאן יש לנו, כנס קדימה, אתם תקראו את הדברים האלה, לא צריך להתעכב עליהם. יש לנו כמה דברים, Structures, יש לנו את ה-Loop, יש לנו את ה-For Loop, יש לנו את הקס, בואו נראה איך אנחנו יכולים להשתמש בהם ככלי עזר לכתיבת הקוד. אנחנו נלך קדימה, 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 הכל מוסבר על הכל, אינן. בואו ניקח קודם את ה-For Loop. ה-For Loop. מה יש ב-For Loop? מאיפה מוצאים אותם? אנחנו עכשיו נמצאים בבלוק דיאגרם, בכתיבת קוד. לוחץ צד ימין, יש לנו כאן את הספרייה, אני שם את זה על המסך, זה ה-for loop. איך אני לוקח אותו למסך? אני לוחץ עליו, עומד בכל מקום במסך, לוחץ וגורר, עד ש... אני מקבל את הצורה. רק שנייה, שנייה, יש, שנייה, שנייה. כן, אני יכול להמשיך. הם מסתכלים על ה... for loop, יש כאן שני סימנים. הסימן הראשון זה count. כמה פעמים אני רוצה שהקוד הזה, מה שיש בפנים, לחזור, נגיד אני רוצה ארבע. ארבע פעמים. create constant, אני רושם ארבע. מה יעשה? הוא עושה את הקוד ארבע פעמים. הפעם הראשונה זה אפס, אחד, שתיים, שלוש. 0, 1, 2, 3. כאן הוא מראה לי כמה פעמים הוא עשה את הקוד. כמה פעמים הוא עשה את הקוד. הוא עושה את זה מהר מאוד. בואו נעשה תרגיל כאן. אני רוצה לראות כמה פעמים עשה את הקוד. אני רוצה כאן אינדיקטור. אם אני מפעיל עכשיו, תסתכלו. הוא עושה כמה, מה נתן לי? שלוש. למה שלוש? בגלל שזה אפס, אחד, שתיים, שלוש. כאן אני שמתי ערך קבוע. אני יכול לעשות ערך משתנה. אם רוצים לעשות ערך משתנה, צד ימין, קונטרול. עכשיו אני שולט בערך מה הערך. אני יכול להפעיל כל הזמן. תסתכלו. אני משנה, שאני משנה, הוא משתנה באינדיקטורס. אני שולט בכמה פעמים הוא צריך לעשות. אם אני שם קונטרול. בהתחלה אני שמתי קונסטנט, ערך קבוע, ערך קבוע. רוצה להוציא את זה החוצה. מה ייתן לי? בוא נראה. אותו דבר, הוא ייתן לי בדיוק כמה פעמים הוא עשה. זה ה-for. אני יכול להשתמש בו בהרבה דברים. בואו נעשה תרגיל. רק רציתי להגיד שעוד חמש דקות צריך לסגור, אז
כן? כן. אז בואו נעבור על הדברים האחרים מהר מאוד. סבבה. כן, זה ה-for loop, ה-while loop. אני בוטיח אותו, עוד פעם, איך אני מביא אותו, לוחץ כאן, באכבר, על המסך, גורר, שמים את זה כאן. בוא נעשה תרגיל, נגיד, בוא ניקח, רנדום, זה כפול, כפול 10, 1 ל-10, create constant, זה משתנה 1 ל-10, אני שם אותו כאן, זה create indicator. כאן זה שבור, אומר לי חסר משהו, בוא נראה מה חסר. אני מפעיל, show error, הוא אומר לי, הלוב הזה צריך לתת לו תנאי. אני עומד כאן, אומר לו create control. הסימן הזה אפשר לשנות אותו. מה ההבדל בין שני הסימנים? הסימן הראשון, אם הערך הוא true, תצא מהלולה. אם אני משנה אותו, אם הערך הוא false, תצא מהלולה. זה ההבדל בין שניהם. כאן, אם הוא מקבל ערך true, שהכל מתקיים, תצא. אם לא, תישאר. אני מפעיל. הוא עובד מהר מאוד, מהר מאוד. לא רואים את השינוי של המספרים. איך הם ישלוט בזה? פשוט מאוד. לבוא לטיימינג. לקחת wait time, יכול לשים כאן, נגיד constant 1000. 1000 מיליסקנד זה סקנד אחד, זה כל שנייה תן לי מספר. בואו נראה איך זה יעבוד. זה כל שנייה הוא משתנה, תסתכלו. כל שנייה. אפשר גם לעשות בדרך זה, אנחנו יכולים להגיד לו להפעיל את הלולאה לשתי שניות. איך עושים את זה? לוקח את הווט, אני אומר לו כל 50 מיליסקנד תתובב, תחזור. 1000 × 50, כמה זה? 1000 × 50 זה 20. אז מה זאת אומרת? כל 20 זה נקרא 1 סקנד. אני הולך לכאן, פלוס 1. אני רוצה, קונטרול Z, זה הערך, כך, כמה הוא חזר. אם הערך הזה, כאן, יהיה גדול, שווה ל-40 או 60. 60, 60 זה 3 שניות. כאן אני יכול ל-create indicator. בואו נראה. מפעלים. שהוא גמר 60, הוא גמר 3 שניות, יוצא. את זה יכולים להשתמש באוטונומי, בחוג בטוח, ברובוט של הפרסי. יש שאלות, מה שהסברתי עכשיו, יש לכם הסבר מעולה על כל הפונקציות האלה בדף שאנחנו נתנתי שישימו שם. הכל, יש דברים שלא הספקתי גם לעשות אותם. הכל מספר אחד לאחד. יש שאלות?
לא, תודה עביד. אהלן, אהלן, אמל. אסתעמל. חלס الدرس هيك 45 دقيقة. יאללה, להתראות. יאללה, תודה רבה. תודה רבה. ביי. תודה, לא דבר, תודה.